צהריים טובים ושלום לכם. אנחנו במהדורת צהריים מיוחדת בעקבות חשיפה שמגיעה אלינו מחיפה. מסתבר שהמרצים בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה עוברים התעללות. כן, לא פחות מזה. מסתבר שמלבד ללמד הם נאלצים גם לבשל ארוחות שחיתות לסטודנטים וגם להגיש להם את הארוחות האלה. וקיבלנו כבר תגובה ראשונה מאחד המרצים שטוען לא היו דברים מעולם. ההחלטה הזאת נובעת אך ורק מכך שאנחנו יודעים שמה שיוכלו הסטודנטים האלה בשנים הקרובות זה רק חצץ. עד כאן מהדורת צהריים מיוחדת זו. אין ספק שיש לכם שם פקולטה נהדרת.